חנוכה שמח, ברוכים הבאים לתוכנית המבקר, תוכנית המוזיקה שכיכר השבת. היום יהיה איתנו באולפן הזמר והפייטן והחזן והיוצר משה לוק, וכמובן פינת המסננת עם השירים, הסינגלים והקליפים שלא תרצו לפספס. יישארו עמנו, יהיה מעניין. ברוכים הבאים גושי כיכר השבת, חנוכה שמח, אנחנו נמצאים מתוכנית המבקר, תוכנית המוזיקה שלנו, היום נמצא איתנו באולפן, הזמר, הפייטן, החזן, משה לוק, הבינלאומי. מה שלומך, נתנאל? איזה כיף שאתה פה כבר, זה הפעם האחרונה שאני הייתי פה לפני שנתיים, אז אולפן החדש, אנחנו שמחים לארח אותך שוב. מדהים, מדהים. כן, ברוך השם. אלבום חדש, אפשר לומר, שני אלבומים בתוך שנה, יש לי פה את יוצר יחידתי, בוא ניתן פה איזה... איזה תקריב גם, שנוכל לראות את האלבום, צור יחידתי, והשיר, האלבום השני, שיר ושבחה. שיר ושבחה שהוא יצא לפני חודש. שזה שני אלבומים בעצם של פיוט מקוריים, שזה בכלל, תשמע, כשאתה אומר, האלבום של פיוט מקורי זה בשורה. תשמע, זה עבודה קשה, אבל די, מספיק, כמה אנחנו יכולים לשיר את אותו דבר ולשיר את אותו דבר, רק שאנשים ילמדו וישמעו. היינו צריכים ללמד את זה, אבל אין הופעות בימים כאלה. זאת אומרת, בעצם הוצאת את האלבומים בתקופה לא כל כך טובה, מבחינת הסיטואציה, קורונה, אין הופעות, אין איפה ללמד את השירים החדשים. תשמע, בגדול, אתה יודע, התחלנו את זה כל כך מאוחר, כאילו, התחלתי להקליט לפני הרבה זמן, ואז אתה מוצא את עצמך קורונה, אוקיי, עוד חודש, ועוד חודש, ועוד חודש, ועוד חודש, אז די, אמרתי, די, אני פשוט מוציא, ומה יהיה? ובעצם מה, זאת אומרת, האלבומים האלה הם נועדו, בעצם נסביר קצת לגולשים, זה בעצם אלבומים של טקסט מקורי, ברובו, בחלקו? בחלקו. אז בגדול, ככה, הדיסק הראשון שיצא יוצר יחידתי, שזה לקוח מהבקשות, ומילים שכתבו לי גם יובל ליבגי. חלק, יובל ליבגי כתב לי, אלעד לוי איבד לי את ה... את הקנר, אנחנו רואים אותו בדיוק פה מאחורי. אלעד, כן, אלעד הגדול. הוא עשה לי את הדיסק המדהים הזה. וזו הייתה עבודה קשה, כי זה לא שירים, אתה יודע, 3-4 דקות וזהו. לא, זה שיר שהוא... יש פה רק 5 שירים, אבל כל אחד פה... כל אחד זה שיר שיר. יצירה. יצירה, יצירה ארוכה ועם הרבה, אבל זה אותנטי, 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 ממש אותנטי. אתה יודע, זה בלי טופים ובלי דברים כאלה, זה ממש אותנטי. מוזיקה אנדלוסית, מה שנקרא. על תרת הפיוט נטו. הדיסק השני, שיר ושבחה אצל מקסים ישאלי. זה עובר יותר מודרני קצת. לקחתי את סלימן מגריבי. לא, זה לא כזה מודרני, זה אלג'יראי, זה גם סגנון מויז'ו וכל הדברים האלה. סגנון אלג'יראי. גם הסאונד הוא אלג'יראי לגמרי, זה הוצאתי לפני חודש, ובעזרת השם... יש עוד אחד. וואו. יש אחד שיוצא. אתה מכונה. שני דיסקים של הילולות, שיוצאים ממש, כאילו, בין ה-20 ל-25 לחודש, בעזרת השם, אני אשתדל לעמוד ביעד. איך אתה מסביר שכל כך הרבה שנים היית, זאת אומרת, באמת, ביצעת טוב מאוד, אבל יצירות ישנות, ופתאום ככה, פתאום אתה מתפרץ עלינו בכזה פרץ של יצירה חדשה. זהו, שאני קצת הגזמתי. הוצאתי סינגלים, הוצאתי דואטים, הוצאתי והוצאתי והוצאתי והוצאתי. השנה הזו, הוצאתי המון, וטוב, זה, אתה יודע, אצלי זה חדש, למה אני לא הוצאתי כמעט כלום. אבל אמרתי, אני הולך עד הסוף. אני פשוט נכנס ומקליט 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 ומקליט. פה הגענו למצב שכבר אין לנו כסף איך להקליט, אז אנחנו נתקעים באמצע, אבל אני משתדל להוציא. בעזרת השם עכשיו עם החיסונים, אתה יודע, ההופעות בעזרת השם יחזרו. תשמע, בואו, אנחנו צריכים לחזור אחורה שנה בלי עבודה. לא קל, ברוך השם, ברוך השם, אנחנו מתמודדים עם זה יפה. דיסק יוצא בעזרת השם בסוף החודש, הילולה, יהיו שניים. דיסק של הילולות של יגל יעקב. אז דיסק אחד יוצא בסוף. גם חומרים מקוריים או ביצועים של פיוטים? יגל יעקב, זה שירת שפחת הצדיקים, בבסלי רבי יצחק אבוחצירא, כן. וכל הצדיקים, רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס, עטרת ראשנו, וכל מיני פיוטים כאלה. סוף החודש אחד, תחילת חודש, אמצע החודש הבא,
שזה כבר הילולה של בבא סאלי, עוד דיסק בעזרת השם. מה, הפיוטים של הבבא סאלי? פיוטים של יגל יעקב, גם אשמח בך בעזרת השם. זהו זה, יש לנו עוד כמה פרויקטים, אבל אנחנו... כן, לאט לאט אני אתן לשנה הבאה, אנחנו... איך התחושה באמת לבוא ולהקליט חומרים חדשים, ומשהו שאתה... אתה מרגיש את מה, זה משהו כשאתה מרגיש שאתה חייב לעשות אותו, או שזה סוג שבאמת ענה אחרת? אני אגיד לך, אנחנו לא מהזמרים שרוב המאזינים שלנו זה קהל חרדי, קהל דתי, שהוא פחות במדיה, פחות יוטיוב, פחות ספוטיפיי, פחות אפל מיוזיק. פחות. בדיוק, פחות, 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 פחות. החלק השני זה, אני מדבר על הצעירים, החלק השני זה מבוגרים, שאין להם מושג מה זה בכלל אינטרנט, אז זה נורא קשה למכור את מה שאנחנו עושים. אין לנו להקליט, זה רק להוציא. אנחנו מוצאים ואנחנו לא מקבלים שום דבר חזרה. זה כמו תינוק שהוא נולד. זה בעצם אולי בעצם החומר להופעות. אתה רק נותן, נותן, נותן. בהופעות אנחנו מבצעים את זה. אנחנו לא צריכים להוציא דיסק בשביל להיות, בשביל לעבוד. בשביל השיר. כן, בשביל השיר. זה אותו קהל, הקהל הוא די... אז למה אתה עושה את זה? למה אתה עושה את זה? כי... ובאמת, זו שאלה ממש קשה, כי זו עבודה נורא קשה. עבודה קשה, קשה, קשה מאוד. אבל אתה יודע, זה ללכת לאולפן, להקליט, לסדר, וזה כאבי ראש, ולא, ופה תוריד, ופה תסדר, אתה כבר מתייאש. וזה המון זמן, זה שנתיים, אנחנו כבר התחלנו לעבוד על זה. אבל אני הולך בסי, בסי, העיקר לא להתבטל. להקליט, להקליט, ונראה מה יהיה, אתה יודע. נראה בעזרת השם מה יהיה. אז כן, אנחנו עושים הרבה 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 פרויקטים, והייתה תזמורת בשם מורשת אבות. שדרגנו אותה, החלפנו את השם, החלפנו את רוב הצוות, ואנחנו הפעלנו אותה מחדש. שם החדש שלה ועכשיו? אנדלוס סלאם, תזמורת מיוחדת. אנדלוס סלאם. אז אני חושב שהשם לפחות אומר שנדוע במוזיקה אנדלוסית. עשיתי את זה בגדול, כי רוב התזמורות היום בארץ קצת הנמיכו את הפיוט, אז אמרתי, אנחנו רוצים טיפ-טיפה יותר לחזק את הפיוט, ולמכור את זה כמה שיותר. הכל רק למען הפיוט. אין פה ימין או שמאלה. כמובן, אנחנו עובדים ומתפרנסים, אבל רוצים תזמורת שהיא תמשיך לנגן פיוט ורק פיוט. לא שלא ננגן דברים אחרים, נעשה שיתופי פעולה, אבל הכל על גבול... זאת אומרת שהפיוט הוא המוביל. הפיוט הוא תמיד יוביל, והוא היוביל, והמטרה זה למכור את הפיוט. השם אנדלוס סלאם, זה אם אתה זוכר את הכנר יוסי שריקי, הוא הקים תזמורת בשם אנדלוס סלאם, אבל הוא נפטר וזה, אז אנחנו לוקחים שוב את השם הזה, ומנסים... מחיים אותו. כן, מחיים אותו, לפחות ש... לזכרו. לזכרו. מוזיקה אנדלוסית אמיתית, פיוט אמיתי, בקדושה ותארה כמובן, ככל האפשר, אנחנו משתדלים, אבל לשמר את הפיוט ולקחת את הפיוט, שזה בעצם, אתה יודע, דברי תורה על פי דרך התורה כמובן. ו... כמה מקום יש היום לזמר שאומר, אני רוצה לשיר רק פיוט או משהו כזה? זאת אומרת, אני שומע אותך אפילו שר ב... לא יודע, שומעתי של מרדכי בן דוד, אני שומע אותך שר אם יש כרך ירושלים ועוד כל דבר. אני שר כל מה שעושה לי טוב, קודם כל. לשיר זה, אתה יודע, מוזיקה זה מוזיקה. אני אגע בכל מיני תחומים אחרים. בסדר גמור, אבל אני לא שוכח מאיפה אני באתי, ומה אני מתמקצע הכי טוב. אני לא יכול לעמוד מול מרדכי בן דוד ולשיר לו שומעתי. אתה מבין? אני לא יכול לשיר לו ענובים. אני אשיר איתו אולי, כי זה וואו לשיר איתו. אבל אני, התחום שלי זה פיוט. פיוט ופיוט ופיוט. תראה, אנחנו השראה לכל מיני צעירים שרואים אותך, וואו, משה לוק, שמעון ציבוני, וואו, הרב חיים לוק, הם לזה. תשמע, זה מדהים, זה יפה, אבל צריכים להעביר את זה הלאה. אנחנו עד שהוצאנו את הפיוט, אתה יודע איפה הוא היה, הוצאנו את זה, וזה בזכות מה? היו מביאים תמיד את הקבלת פני רבו, מופעים ענקיים, ואז פתאום אתה בא, ואתה שר להם ישמח משה, אתה שר להם יפה ותמה, וככה תסתכל איך זה יצא החוצה. אז המטרה היא לדחוף את זה החוצה ולהמשיך. בנוסף, אתה יודע, אני גם מגיש תוכנית פיוץ
כל יום חמישי בכל ברמה, שזה נדיר. במה, במה מכובדת. כן, תשמע. השאלה אם הילד פיוט. עכשיו, ילד ששומע עכשיו את הפיוטים האלה, הוא יכול ללמוד את זה, הוא יכול, זה משהו שאתה אומרת, אולי זה נשמע, אתה יודע, אתה שומע, נשמע קשה, זה נשמע מורכב, כל הסלסולים וכל הדבר הזה, זה אולי... תתפלא, תסתכל, לפני זה שבועיים, איזה ילד אחד שר יפה ותמה. עושים לו, תגיד לי, מה, איזה קול, איזה זה, מאיפה, הייתי בהופעה, בארנה, בהקולת פינה רבו, בהופעה של משה לוק לפני שנה, ומאז אני התחלתי לשמוע, אתה שומע את זה, אתה מתרגש. אתה מתרגש, ואתה אומר לעצמך, סתכל, יש כל כך הרבה צעירים שרוצים, צמאים לזה. אז המטרה היא לפתוח תזמורת. מחזק. לחזק, ללמד, הלאה, ולדחוף כמה ש... אחד הרגעים המעניינים שמוזיקלית שאני ראיתי בשנה האחרונה, זה היה דווקא דואט שלך עם הלפגוט. סליחה, אני מתגאה בזה, כי הוא שר ישמח משה. כן, בדיוק. הוא שר הלפגוט, שהוא בשבילי, הוא החזן הכי טוב שיש. וואו. יכולת ווקלית מטורפת, כן. כן, זה הלפגוט, באמת, כאילו, בוא נשים את הדברים על השולחן. חסידית, חזנות, זה הלפגוט. ואז פתאום, הוא שחיתי ישמח משה, זה היה... אני חושב שזה ממש היה מעניין, שבדרך כלל הרבה פעמים, זאת אומרת, שרת הרבה פעמים מוזיקה חסידית, אבל פחות הזמרים החסידים שרו את מה שנקרא את המוזיקה שלך. נכון, נכון. עד שעמי כהן עשה, אתה יודע, יפה ותמה, וחסידי גור עומדים אחריי, כן. יפה ותמה, זה היה מדהים, עם מנדי, ואתה יודע, זה היה לאט לאט, אתה יודע, לאט לאט, אבל המטרה היא להמשיך את זה, אתה מבין? ויש לנו תזמורות אנדלוסיות מדהימות, אבל חבר'ה, תתעוררו, אתם לא משמיעים מספיק פיוט, אנחנו גדלנו על הפיוט, התזמורות האלה קמו על תקן פיוט, איפה הפיוט נעלם? אתה מבין? אז לדחוף, לדחוף. ולא להעלים את זה. עשינו פרויקט גם לפני איזה חודשיים. פתחנו אפליקציה לאסוף כסף. אוקיי. בשביל לקנות תלושי מזון לכל הנגנים והפייטנים שלנו. שעכשיו לא עובדים בתקופה של הקורונה. שלא עובדים. אז אנחנו עובדים על זה ממש קשה. שזה עצוב שאנחנו צריכים להגיע למצבים האלה. אבל אנחנו משתדלים באמת כמה שיותר. טוב, אם זה רק מסתכל קדימה לעתיד טוב יותר. כן, אתה מחכה לדיסק הבא, אני יודע. בשתיים הבטחת. כן, שניים, אבל אתה יודע, נסיים את השנה, אם התקציב יעבור, אתה יודע, אנחנו נגיע גם לשני. תודה, תודה. אז תודה רבה, וחנוכה שמח לכולם, ושבזכות האורות האלה. אמן ואמן. הקדוש ברוך הוא יושיע אותנו. תודה רבה, נתנאל.